שלום לכולם, כאן עידו, והיום יש לי סיקור נוסף, והפעם על ספר שמדבר על ניהול כלכלי ועל איך להגיע לעצמאות כלכלית. הספר הכסף שלך או החיים שלך מאת ויקי רובין. אז מה זה בעצם עצמאות כלכלית? הספר מגדיר את זה ככה: בן אדם שיש לו מספיק כסף כדי לכלכל את הצרכים הבסיסיים שלו, צרכי הנוחות שלו, וקצת מותרות מעובדות קודמות או מנכסים מניבים, בעצם לא צריך לעבוד למחייתו והוא מוגדר עצמאי כלכלית. הספר מציע 9 צעדים בדרך אל ניהול כלכלי נבון ואחראי, והוא כולל מבט אל העבר, למה בעבר אנשים עבדו פחות וחיו יותר, ואיך המרוץ להנאה הוא אחד המכשולים הגדולים ביותר בדרך אל העצמאות הכלכלית. איך לשנות את הגישה לגבי מקום העבודה ולהתחיל לחיות בו יותר מאשר לחכות כל הזמן לסוף השבוע. איך לשנות את ההסתכלות לגבי התפקיד במקום העבודה, ממה שמגדיר אותנו למשהו שאנחנו פשוט עושים בשביל פרנסה, כדי להשתחרר ממניעים פסיכולוגיים של לעבוד יותר במספיק. איך יודעים כמה זה מספיק, ואיך יוצאים מהרצון לעוד כסף לרצון לחיות יותר, ואיך לסרטט תוכנית פיננסית יישומית בדרך אל העצמאות הכלכלית בעזרת דוגמאות ותרשימים. הספר הזה היה פשוט פקיחת עיניים רצינית, כל כך הרבה מידע, עצות פרקטיות וסיפורים אישיים של אנשים שנעזרו בשיטות ובהערות האלה כדי להבין מה עומד מאחורי הכסף, איך לשמור עליו ולהשתמש בו לטובת לעבוד פחות, לחיות יותר. לדוגמה, הספר מציע שהכסף מייצג בעצם אנרגיית חיים, ושאם ניקח משכורת ממוצעת למשל, אז אייפון שווה ל-36 שעות מהחיים, חולצה נעה בין 6 ל-14 שעות מהחיים, והוא מציע לשאול לפני כל רכישה, האם המוצר הזה שווה לכך וכך שעות מהחיים שלי? הספר מציע שבגלל מרוץ ההנאה, שתכף אדבר על למה הוא נוצר על פי הספר, אין לצרכן בעיה להחליף את שעות החיים שלו תמורת רכישות הוא לא בהכרח צריך. אז מה המניע בעצם? מה הפסיכולוגיה שעומדת מאחורי זה? כדי להבין את התשובה, הספר מציע לחזור קצת אחורה, לשנת 1920, שבה המהפכה התעשייתית החלה להחליף יותר ויותר עבודות כפיים. אז בן אדם שהיה מרוויח מספיק כסף כדי לכלכל את הצרכים הבסיסיים של המשפחה שלו, לא חיפש שעות עבודה מיותרות, ובאמת יותר ויותר אנשים עבדו פחות ובילו יותר ממשפחה. הם כמובן לא טסו לחול כל שנה או עשו שופינג כל סוף שבוע, כי אז זה לא היה מקובל. אבל הם בהחלט נהנו מיותר פיקניקים משפחתיים וחיי קהילה. אבל הטרנד החדש הזה של לעבוד פחות לא מצא חן בעיני שני מגזרים: הקפיטליסטים שרצו מוצרים תפוקה וכמה שיותר, והמורליסטים שטענו כי הבטלה היא אם כל החטאים. ואז על פי הספר אנשים חכמים מאוד שיראו שאם ניתן לגרום לכסף לקנות ערכים כמו כבוד, אטרקטיביות והלהיות כמו דרך חפצים, אנשים יתחילו לקנות יותר ומכאן גם לעבוד יותר. וזה באמת עבד. בשנת 1929, הוועדה לענייני כלכלה של הרברט הובר מצאה שהאסטרטגיה הזאת מאוד מוצלחת, כי כשמדובר בערכים רגשיים, ברגע שהכסף מספק צורך אחד, צורך אחר נוצר. וכך בעצם נפתרה בעיית אם יש לי מספיק, למה אני צריך לעבוד יותר? וזה רק על קצה המזלג מהספר. יש בו שיחה עמוקה על הפסיכולוגיה שמאחורי ההחלטות הכלכליות, דרכים מעשיות להגיע לעצמאות כלכלית כמו כמה זה מספיק, ואיך לדבוק בו, ועוד המון תוכן ענייני ופרקטי. הספר מכוון לחופש ולעצמאות כלכלית, אבל אני חוויתי ממנו משהו טיפה שונה. הרבה אומץ בעצם, הרבה תעסוקות שהגדרתי בעבר כלא מספקות כלכלית, אבל מאוד רציתי לעסוק בהן בגלל ערכים לא כספיים, עכשיו נראות לי כאופציה אפשרית. לסיכום, הספר הכסף שלך או החיים שלך מקבל אצלי 5 כוכבים מתוך 5, הוא מאוד ידידותי למשתמש, הוא מסביר בצורה מעמיקה ומובנת על הרבדים השונים והפסיכולוגיה שעומדת מאחורי ההתנהלות הכלכלית, ויש בו הסברים פרקטיים מלווים בדוגמאות, והוא מומלץ גם למי שרוצה להיות עצמאי כלכלית וגם למי שפשוט רוצה להבין יותר טוב איך הכסף עובד. תודה רבה שצפיתם, אני אשמח לשמוע איזה ספרים אתם רוצים שאני אציג בערוץ, ומה דעתכם על להיות עצמאי כלכלית. ואנחנו נתראה בסיקור הבא. ביי ביי.